זוזי אחורה! זוזי אחורה! זוזי למטה! זוזי למטה! זוזי למטה! זוזי למטה! זוזי למטה! זוזי למטה! שבת היום, אל תסלמי אותנו, לך עם הבית שלנו. אוכל בי! יאללה, לכי למטה! לכי למטה! אל תגיבי. אופי מפה, שקט, סתמי את הפה! סתמי את הפה! אופי מפה! אופי מפה! סי! לרדת, רדו עוד. רדו עוד, לרדת! זוזו אחורה! זוזו אחורה! Why can't we stand her? Do you speak English? עמוד כאן לידי נעבור. זכור. כל טוב, אל תיתן לעבור. זוז אחורה, בבקשה. זוז אחורה. What's the problem here? זוז אחורה, כן, את לא צריכה להיות פה. Do you speak English? איפה זה? תביא לפה, תביא לפה. What are they doing? Go. Okay? No. He didn't agree to do what the soldier told him. He didn't agree to do what the soldier told him.